מקפלת לי את השמלה? כן, פה. יופי. מקפלת לך ככה גדולה. גדולה. גדולה גדולה השמלה. נופלת. מה עוד? וזה, תחתונים האלה. שלי. אני אקפלת אותם. תקפלי. הרטובות. יופי. מה עוד יש? איפה יש בגדים שלך? שמי זה? זה שלך? אני מבשת את זה. זה הטייץ שלך. אני מבשת הלבן. את הלבן? כן. הנה הוא. תתפסי. 1, 2 ושלוש. אז תורידי את החיתול, יהיה יותר מקום. כן, כל הכבוד. יש מקום, זה לא קטן. את גדולה? בת כמה את? אני בן? כן. ואת? אני בשנתיים. את בת 2? ואיך קוראים לך? איך קוראים לך? איך קוראים לך אבל? מי את? איך קוראים לך? מה השם שלך? אני בשנתיים בבית. אבל איך קוראים לך? את שניקי? שניקי מה? אני בשנתיים. את לא שניקי הראל? אני עושה סד. לעזור לך? אבל אני רוצה לבנות. את רוצה לשיר לי שיר? לא. אולי תשאירי לי את השיר של הפיג'מה בשביל אבא, שאבא שר לך? לעזור לך? בואי.